אני צריך שתספר לי כל מה שיכול לעזור לך. הם גם לא בטוחים לגבי הסיבה לאודיסאה הזאת שלך. בגלל זה כנראה הם מכנים אותך יוליסס. אה, תן לי קצת לוס את זה. יוליסס. הסיבה שנתת בחקירה שלך נשמעת להם אבסורדית. הם ילחצו וימצאו את הסיבה האמיתית. אבל סיפרת להם. הם משוכנעים שאתה משקר. למה? התשובה שלי, כבוד העורך דין, לא השתנתה כל הזמן אותה תשובה. אני הפלגתי לעזה כדי ללמד שם ספרות. ללמד. ללמד ספרות. הייתי מורה. רצית ללמד ספרות. ספרות רוסית. למה רוסית דווקא? מה, אתה חושב שהעזתים זקוקים שם דווקא לספרות רוסית? מישהו פנה אליך? מישהו הזמין אותך? אתה מבין שזה בדיוק מה שמעורר חשד כלפיך? אין מישהו לא זקוק לספרות רוסית. אני למשל לא זקוק לספרות רוסית. אתה זקוק לה. אני הייתי רושם לך אינפוזיה של שני ספרים בשבוע. דווקא רוסית. אולי העזתים היו מעדיפים ספרות צרפתית? לא, רוסית. הצרפתית רוקדת. הם צריכים מרחב שאין בצרפתית. בשבילך אולי היה באמת מתאים וקטור הוגו או מופסן אפילו, אבל להם רוסית. טוב, תראה, אני לא מומחה, אבל אולי ספרות אמריקאית, גם שם אולי יש מרחבים? לא, האמריקאים יותר מדי עסוקים בעצמם, לא, רוסית. תאמין לי, העזתים מתים ללמוד אותה. זו רוח שממריאה יותר גבוה מהאפיפונים שלהם על החוף. ספרות רוסית. אני אוהב אותה. אתה לא מאמין לי. אני העורך דין שלך.